כל מנהיגות היא מנהיגות חינוכית. אבל החוכמה לקחת מנהיגות ולהקדם אותה למקומות חינוכיים דורשת איזושהי חשיבת על. מנהיגות חינוכית, כמו כל מנהיגות, היא בעצם היכולת לעבוד יחד עם הצוותים בתוך הארגון, כדי להגדיר את החזון ולהמשיג אותו כך שכולם יבינו אותו, ואז לעבוד יחד עם כלל הארגון והשותפים של הארגון כדי לממש את החזון הזה. אחד הכלים המשמעותיים שקיבלתי בבית ספר מנדל למנהיגות חינוכית מתחיל מעצם המקום עצמו, מקום שאפשר לי מפגש עם אנשים שונים, עם פרספקטיבות שונות, עם מגוון של אוכלוסיות, להעריך את העוצמה והכוח שהמגוון הזה מייצר. ומתוך הפרספקטיבות הרחבות להצליח לקבל החלטות ולגבש מהלכים, אני חושבת שזה חוזקה וכוח שקיבלתי במנדל. ההבחנה בין אתגרים מסובכים, שיש להם פתרון, רק צריך לעבוד קשה כדי להגיע אליהם, לבין אתגרים מורכבים, שאין פתרון אחד ברור, וצריך כל פעם להתקדם לאט ולבחון אם אנחנו בדרך הנכונה, זו התובנה המרכזית שלי מהעבודה במנדל. זו תובנה שמשרתת אותי כמנכ"ל בית איזי שפירא, שאנחנו באים ועוסקים פה בשינוי חברתי, שזה נושא ואתגר מורכב לכל הדעות. בבית ספר מנדל למנהיגות חינוכית יצא לי הזדמנות להעמיק יותר בנרטיב הפלסטיני והמרכיבים שלו, מה עיצב אותו, מה המרכיבים שמצמצמים אותו ומה המרכיבים שהם יכולים להעצים אותנו, לפתח אותנו כחברה פלסטינית בישראל. העיקרון הזה הוא כל הזמן מלווה אותי בעבודה שלי בשטח. דבר ראשון, כשאני נכנסת לבית ספר, אני שואלת, אוקיי, מה הסיפור שהבית ספר מחזיק על עצמו? איך הוא מספר את הסיפור הזה? ומה הגורמים שהם יכולים דווקא לפתח ולהעצים אותו? וכל הזמן לחבר את הנרטיב הבית ספרי והנרטיב האישי של אנשי החינוך והמקצועי לנרטיב שהוא נותן מקום לתמונת עתיד שהיא טובה יותר. בית ספר מנדל למנהיגות חינוכית נתן לי בשנתיים האלה בעיקר לאפשר לאנשים סביבי, הן לצוות והן לילדים והן להורים, כמה שיותר דרגות חופש. כשאתה נותן להם חופש, הם מתפרצים ועושים את הדברים הטובים מעצמם, אתה לא צריך כל הזמן ללחוץ ולכוון אותם. אני חושב שיש כלים שקיבלתי שמופכים את הניהול שלי עכשיו למשהו אחר לגמרי. כשם הספר, הסוד טמון באנשים. ועד כמה חשוב גם לבחור את האנשים הנכונים וגם להשקיע, לחפש את אלה שיודעים להקשיב, את אלה שיש להם את הענווה להבין שהם לא מבינים הכל. החזון שלי הוא כמו החזון של בית איזי שפירא, להביא לכך שכל בן אדם עם מוגבלות יחיה בצורה שוויונית, מעורב ופעיל בתוך החברה והקהילה שלו. בית שמש עיר של קהילות, האפשרות גם לחשוב על כל קהילה בפני עצמה וגם עלינו כעיר של קהילות, על המקום של חינוך כבונה קהילה וקהילה בונה חינוך, קיבלה עומק והעשרה בזכות השנים שהייתי במנדל. החזון המרכזי שלי הוא קודם כל לחגוג את האינטגרציה שקורית פה. זאת אומרת, להבין עד כמה היתרון, חלק משמעותי מהחזון, עוסק במה מלמדים בפועל, ולא רק מי נמצא בתוך הכיתה. אנחנו עוסקים פה הרבה במיומנויות רגשיות וחברתיות, שהן בונות את החוסן האמיתי של התלמידים. יום אחרי מנדל, אתה נוחת בשדה, יש המון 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 בלגן. כל מה שאתה שואל את עצמך זה, האם אני מצליח לממש את כל מה שלמדתי לתוך הבלגן הזה, שנקרא מציאות? מקווה.